אז ערב טוב. אנחנו היום במפגש הרביעי, למדנו 3 קטעים. אני בדרך כלל מבקש היזכרות בהתחלה, אבל היה נראה שלא הייתה היענות גדולה, אז עלה בדעתי שאולי יותר נוח יהיה לבקש מכם היזכרות על ידי כתיבת הערה, זאת אומרת, לכתוב את ההיזכרות. משפט, ציטוט, משהו שאתם זוכרים, לוקחים איתכם מהדברים שלמדנו, בין אם זה מהכתובים, בין אם זה מהנאמרים בעל פה, כן, אפילו משפט אחד או נקודה אחת, מה שרק רוצים, אז אפשר לרשום את זה בהערות למטה, אז נוכל, נראה במרוכז, נקרא כמה ואפשר להתקדם. אז אני חוזר על הבקשה. ציטוטים, חוויות, תובנות מהמפגש הקודם, או משני אלו שלפניו, אתם מוזמנים להיזכר ולכתוב משפט, אולי משהו שקרה בין המפגשים, משהו אבל קצר, שאפשר ככה לקרוא אותו בקיצור, ולשלוח אותו בהערות פה למטה, אז נוכל דרך ההערות לקרוא כמה היזכרויות, ומתוך זה להמשיך. אז נסו להיזכר. רווק שנגאל, כאשר הוא התייאש מהגאולה. חוסר הידיעה פותח למרחבים חדשים. השלכה על השם, במצבים שאתה לא בטוח שאתה פועל נכון, או כשאתה בחרדה שמה אתה לא פועל נכון. אני רוצה רק להגיד שהלימוד מלווה אותנו כל השבוע, שתדע, ממש ממש. תודה, חשוב לי לדעת. כן. אי הידיעה היא סוג של, ההבנה מתחילה במקום שאתה מבין שאינך מבין באמת. אני שם אל ההודעות, יכולת להיות בחוסר ידיעה. שם תצמח ידיעה חדשה. טוב. בסדר, תודה. אז אם אני אזכיר את 3 התורות שלמדנו, כי בחרתי היום משהו שלא על פי הסדר, אני לא יודע אם נלך לפי הסדר באופן כללי, אבל זה סוג של איזו השלמה למה שלמדנו עד היום. כי אם במפגש הראשון למדנו את התורה על אני ידעתי דייקה, שהידיעה היא משהו חד פעמי שמתנוצץ לאדם, ואינו יכול לספר לעצמו אפילו למחרת מה שהיה אתמול. אחר כך במפגש השני למדנו לגדולתו אין חקר, שהאין חקר הוא בעצם העניין של הגדולה, כן? האין חקר, בין אם זה אין סוף ובין אם זה אי הידיעה הזאת, שהיא חלק מהתהליך של הלמידה. סליחה, זה המפגש השלישי. במפגש השני למדנו את היכולת למסור את עצמו, את מעשיו, את הנהגותיו, את מעשי ילדיו, מהקדוש ברוך הוא. וראינו שהדברים הם מאוד עדינים, ויש בהם, אני קורא לזה מפתח מאוד עדין. זאת אומרת שאפשר, זכה, נעשית לו סם חיים, לא זכה, נעשית לו סם מוות. דברים יכולים להפוך להיות דברים מאובנים ואוטמים, יכולים להיות דברים פותחים ומרחיבים. זאת אומרת, זה ממש כמו חרב פיפיות כזאת. גם שמנו לב שמדי פעם בכתובים מופיע, ודבר זה אי אפשר לבאר בכתב כלל. או שמופיע, ודבר זה מנסתרי נסתרות. זאת אומרת, כל מיני כינויים שכאילו רומזים, תיזהר, אל תחזיק את זה חזק מדי. זה נקודה, זה מילים שהן פתח לאיזה עולם, זה לא המילים שאפשר לאחוז בהם ולצטט אותם ולייחס בהם. אז לאור זאת, כמעט התבקש שאני אביא את הקטע שהבאתי מליקוטי מוהר"ן, תורה רמ"ה, שהוא בעצם נותן עוד איזה המשגה שקשורה לנקודה הזאת, שהיא מאוד משמעותית,
יש אפילו צימוק אחד בפרק, בתורה הזאת, בפרק הזה, שעד עכשיו אמרתי שאין איזה דרך למדוד מיהו צדיק אמת. אנחנו בבעיה. מצד אחד, דברים ככתבם יכולים להיתפס בצורה ממש ממש אוטמת ובעייתית, אז צריך מישהו שיבאר אותם. מצד שני, איך נבחר הזה שיבאר אותם? הרי אולי אותו אדם עצמו גם כן טועה באותה טעות. עם מלכוד, כן? אז אמרתי, טוב, אי ידיעה, אנחנו לא יודעים. אז פה בפרק הזה, אני אומר פרומו מראש, יהיה איזה פתרון לשאלה הזאת. יהיה פה איזה פטנט שאפשר יהיה דרכו לדעת מי הוא צדיק אמת ומי לא, וכמובן שמי שמבין, מנחש, יודע שגם הפטנט הזה תהיה בו איזה בעיה. אבל הבעיה הזאת תהיה גם הפתרון שלו. אז יש לפניכם, אני מניח, אני מבקש אם מישהו מוכן לקרוא את זה, לאט לאט, אנחנו נקרא את זה פעם אחת, מהתחלת הסוף בקול, ואחר כך אני רוצה להתייחס לנקודות בתוך זה, ואני פשוט אקרא קטע קצר והתייחס לנקודה. זאת אומרת, נקרא את זה עוד פעם, אבל הפעם בצורה אחרת. קטע, 3 שורות, 3 שורות, 3 שורות, אז קודם פעם אחת ככה פריסה מלמעלה, לקבל את האורות המקיפים של הפרק, אז גם אם לא מבינים, אז אפשר להיפתח לקבל את האור המקיף, בלי להבין כל מילה ומילה, אחר כך אני אעבור יותר במפורט ואנסה להתייחס לדברים כפי יד השם שתהיה בלימוד הזה. אז מי יכול לקרוא לאט לאט את הכל בבת אחת? לא צריך להבין, זה בסדר גמור. אפילו עדיף אולי לא להבין יותר מדי. נשאיר את זה ככה ונעבור איתו ביחד, ומשם נוכל להתקדם. אני יכול לקרוא אם צריך. בכבוד. דע שיש חדרי תורה, ומי שזוכר להם, כשמתחיל לחדש בתורה הוא נכנס בחדרים. ונכנס מחדר לחדר ומחדר לחדר, כי בכל חדר וחדר יש כמה וכמה פתחים לחדרים אחרים. וכן מאותן החדרים לחדרים אחרים. הוא נכנס ומטייל בכולם ומלקט משם אוצרות וסגולות יקרות וחמודות מאוד, אשרי חלקו. אבל דע שצריך להיזהר מאוד לבעל יטעה בעצמו, כי לא במהרה זוכים לזה, כי יש כמה וכמה חידושים שאינם באים משם, רק מיכלי התמורות, כי את זה לעומת זה עשה אלוהים. ואף שנדמה לאדם להשגה גדולה, אף על פי כן, גם שם יש חידושים נעים שנדמין להשגות. וגם בזה יש כמה בחינות, כמו למשל שכותבים תיבת אדם, יודעים שזה מרמז על דמות האדם, אבל הוא רק ברמז בעלמא. כי אין כתוב שם שום ציור האדם. יש שמציירים על הנייר ציור האדם, שם נגלה יותר קצת דמות האדם. ויש שמנסרים ציור האדם בחתיכת עץ, ושם מתגלה עוד יותר ציור האדם. אבל אף על פי כן, אין זה אדם ממש. רק האדם בעצמו הוא האדם באמת. כמו כן, יש כמה חידושים של תורה, שהם רק כמו פנקס, כמו שכותבים תיבת אדם לבד. כי התורה היא בחינת אדם. כמו שכתוב, זו תורת האדם. וישו נכנס לפנים מזה, אבל על פי כן אין זה אדם כנען. רק כשזוכין על התורה בעצמו, זהו בחינת אדם באמת, זאת התורת האדם. זאת התורה דייקה, היינו, רק זאת התורה האמיתית ובחינת אדם. נמשיך לקרוא? כן, בטח, אמרנו מלמעלה את הכל. ודע שכל אדם קודם שמשיג בתורה השגה של אמת, צריך ללך בהכרח דרך אלו היכלות התמורות. אבל הכלל, שאסור לטעות בעצמו לסבור שכבר בא אל ההשגה הראויה. כי אם יסבור כן יישאר שם חס ושלום. אבל כשידע שעדיין לא התחיל לכנוס לחדרי התורה האמיתיים, אזי יתחזק בעבודת השם והרבה בתפילות ויפציר, אז שיפתחו לו שערי הקדושה באמת. ואז יראה ההפרש. ואפילו אם עשה עבודות ותעניתים וסיגופים בשביל השם יתברך, ואחר כך זכה לחידושין, אף על פי כן, אל יעמוד על זה לסבור שהם השגות של אמת אדם. כי אפילו לדמיונות שחלי התמורות צריך עבודות ותעניתים.
אפילו בתאוות העולם הזה יש דוגמה לזה, כגון למשל כשעושים צחוק וקומדיה. אזי נוסע אחד ומכריז וחושב כל הדברים שעשו הקומדיה, ואף שהוא תאווה לשמוע, אף על פי כן אין זה הצחוק בעצמו. לכן כשבא לחדר שעושים שם קומדיה, יש שם מצויר על הטבלה כל הדברים שעשו שם. וגם זה אינו הדבר בעצמו. אפילו שבאים לשם לפנים, עומד לץ אחד ועושה כמעשה קוף. וכל הדברים שעושה בעל הקומדיה הוא עושה אחריו בליצנות. וגם זה אינו הדבר בעצמו. בעיקר הוא השחוק הוא בעצמו השחוק שעושים. בעצמו שעושים שם, כן. כמו כן. וכמו כן, תבין הנמשל בעצמו. כי יש מי שנדמה לו שנכנס לפנים ולפני ולפנים. ועדיין עומד בחוץ לגמרי. כי לא התחיל להשיג השגה של אמת. והצדיק הגדול מאוד, אף כשזוכה להשיג השגות גדולות של קדושה, באמת, אף על פי כן, אינם נחשבים בעיניו כלום. לגודל, עוצם הכרתו את גדולתו, גדולת הבורא יתברך. ועל כן, הוא משתדל, הוא מתחזק בכל פעם שיתחיל, השם יתברך להיראות לאור התורה, כאילו לא התחיל להשיג כלל מימה. וכויח. טוב, זה אחת התורות הנפלאות. כמו שאומרים, אתה הילד הכי מדהים בעולם, כמו כל הילדים שבעולם, בלתי רגיל. בואו נעבור ככה שורותיים, אני ככה נתייחס לדבר וננסה להבין מה הוא אומר. זה פשוט פלא. אז א', כן. דע שיש חדרי תורה. יש חדרים לתורה. ומי שזוכה להם, כשמתחיל לחדש בתורה, הוא נכנס בחדרים, ונכנס מחדר לחדר, ומחדר לחדר, כי בכל חדר וחדר יש כמה וכמה פתחים לחדרים אחרים, וכן מאותם החדרים לחדרים אחרים, והוא נכנס ומטייל בהם, ומלקט משם אוצרות וסגולות יקרות וחמודות מאוד, אשרי חלקו. לפעמים אומרים, במקום כזה, או מי שעובד בטיפול, ככה שמתחילים בעין ימין, אומרים, כדאי לעצור פה, לעצור בשיא. איזה תיאור יפה, הוא אומר. יש בתורה, מי שמתחיל לחדש בתורה, לא ברור איזה תורה. האם הכוונה לתוספות בבא קמא, האם הכוונה לספר ישעיהו, האם הכוונה לספר תהילים, האם הכוונה לליקוטי מוהר"ן, האם הכוונה לספר יצירה, האם הכוונה לברייתא, אנחנו לא יודעים. אבל יש בתורה, כשנכנסים לחדש בתורה, זה גם מעניין, הנושא עכשיו הוא לא לגרוס, ללמוד בעל פה, אלא לחדש, אדם רוצה לחדש, להתחדש בתוך הלימוד שלו, אז אפשר להגיע לאוצרות שלמים, חדרים שלמים, ויש הסתעפויות, בכל מקום יש פתח לעוד מקום ועוד מקום ועוד מקום. אני מזכיר את מה שהוא אמר, למדנו פעם שבוע, אני חושב שיש, מדוע לא להתעקש, לפני פעמיים, אני כבר לא זוכר, שהוא אמר שיש כל כך הרבה אפשרויות בעולם, כן? אז יכול להיות שהפעם דווקא אפשרות אחרת היא מתאימה. זאת אומרת, המון המון חדרים, המון משלים, המון נמשלים, המון אפשרויות, ואפשר, מי שזוכה לחדש, אפילו כשמתחיל לחדש, יכול לפגוש את המקומות הנפלאים האלו, וזה סוג של חוויה של טיול. כן? טיול מרתק. אבל, הוא מגיע המשך, דע שצריך להיזהר מאוד, לבל יטעה בעצמו, כי לא במהרה זוכים לזה. יש פה איזו הוראה, זה לא מגיע מהר. יכול להיות שאנחנו רוצים לתפוס מלאכים בבת אחת, אבל יש איזו חוקיות מסוימת שאומרת שלוקח זמן, עד שמגיעים לזה. הוא עוד לא אמר מה זה לזה. האם לזה הכוונה היא לחוויית הטיול, או הכוונה היא, למשהו בהמשך יגיד, זאת התורה, לנקודה של הזה. אז זה לא קורה מהר, וכדאי לא לטעות בזה. כי יש כמה וכמה חידושים שאינם באים משם. הם לא באים, מה זה משם? הם לא באים משם. הם רק מהיכלי התמורות.
כי את זה לעומת זה עשה אלוהים. ואף שנדמה לאדם להשגה גדולה, אף על פי כן, גם שם יש חידושים נעים שנדמים להשגות, וגם בזה יש כמה בחינות. פה מתחיל להגיע הקאץ', הבעיה. האדם יכול, קודם כל, המושג היכלי תמורות, עד כמה שאני לא יודע, אז בדקתי והוא מופיע בפרדס רימונים, אולי עוד לפני כן, אני לא יודע, אבל בדרך כלל הוא מתייחס למשהו שקשור לסמך א', השטן, כוחות הטומאה, כוחות הכישוף, כן? 7 המלכים שמלכו באדום. זאת אומרת, זה לעומת זה עשה אלוהים. במקור הקבלי זה מדבר על, יש כוחות של טוב, של טהרה, של תיקון, ויש גם כן כוחות של הרס, של רוע, של שטנה, וגם הם, יש להם כוח שהם קיבלו, ואפשר לטעות בהם. אם אני מבין נכון, לפני הרבי נחמן, בגישה המקורית של המושג היכלי התמורות, בעצם זה אומר שכדאי להיזהר. גם אם רואים איזה צדיק, בעל מופת, שעושה דברים נפלאים, מאוד יכול להיות שהוא יונק את כוחו מיכלות של טומאה, זה מאוד מרשים אנשים, אבל זהירות. זה מעניין, כי זה כבר אומר שלא להתרשם יותר מדי ממישהו שעושה ניסים, או מדבר דברי קבלה, או דברים אחרים, אנחנו לא יודעים לאן הוא מתחבר. מי יכול לדעת? גם שאלה. אבל זה מושג שהייתי אומר, הוא די מפחיד, מדבר על דברים קשים, חטאים וכו'. רבי נחמן עושה סובלימציה, עושה איזה מהפך מבריק, מבלי שהוא סותר את הערך הראשון, ונותן פשע אחר, כמעט לגמרי, הייתי אומר, מהיכלי התמורות. קצת, זה משחק קטן, זאת אומרת, יש פה קצת אזכורים שנראים להיכלי התמורות, הקלאסיים, אבל בעצם, הוא עוד רגע ידבר על היכלי תמורות שהם לא הקלאסיים, ואני צריך לראות איך מאחים את שני הדברים ביחד. אז מה הוא אומר בקטע הזה? הוא אומר, קודם כל, צריך להיזהר, זה לא בא מהר, ובהחלט יכול להיות מצב שאדם ילמד, יקבל חידוש נפלא ומתוק, ירגיש שיש לו השגה אלוהית נפלאה, ובעצם היא לקוחה ממקום שהוא לא אומר את המילה טמא, הוא אומר נדמה לי, אלא ממקום שהוא זה לעומת זה. שוב, זה לעומת זה, זה טהור לעומת טמא, או זה לעומת זה, הכוונה היא שזה כמו ראי של ראי, וזה לא הדבר עצמו. והכיוון שהוא הולך פה בתורה הזאת, שהכוונה היא, טעמת משהו, אבל זה לא הדבר עצמו. טעמת איזה צילום של ראי, של, כמו שראינו בהמשך בקומדיה, לא נגעת באמת בחלק הפנימי של התורה, אלא השגת משהו, הרגשת משהו, אבל זה לא זה, זה לא הדבר. אולי אפילו, הוא לא אומר את זה, שמחה בוני אומר את זה, אולי זה אפילו סוג של פסל. זאת אומרת, הקפאתי את דברי התורה החיים, הפכתי אותם להשגה, ובעצם זה לא הדבר עצמו. גם שם יש חידושים נעים שנדמים להשגות, זאת אומרת, זה מאוד מאוד דומה. אני יכול להגיד, אני ממש בהיי, זה בלתי רגיל, אבל זהירות. ועוד דבר שהוא אומר, זה נשמע מדבריו, עוד ממקודם, נדמה לי שהוא אמר שאי אפשר אפילו, מבלי לעבור דרך, לא, עדיין לא אמר את זה. עדיין לא אמר את זה. עדיין לא אמר, אוקיי. ועכשיו הוא נותן משל בשביל להסביר את דבריו. כמו למשל, כשכותבים תיבת אדם, יודעים שזה מרמז על דמות האדם, אבל הוא רק ברמז בעלמא, כי אין כתוב שם שום ציור האדם. זאת אומרת, הוא לוקח הדוגמה של היכלי התמורות הכי רחוקים, אז אם אני רואה את המילה א', ד', מ', אני יודע, זה אדם. אבל, איזה אדם? מי אדם? מה אדם? יש פה איזה רמז מאוד מאוד רחוק למושג אדם, א', ד', מ'. הבנתי. כמעט יכול להזכיר, בשפה פשוטה, בצורה פשוטה, את מה בדיחה עממית כזאת, שמנסים להסביר לעיוור, מה פירוש צבע לבן. אז אומרים לו,
לבן זה הצבע של החלב. זאת אומרת, מה זה חלב? לא, חלב זה מה שהפרה מפרישה. אני יודע מה זה פרה. מיששתי פעם פרה, אז הבנתי מה זה לבן. אז אומר, זה, המילה אדם לשעצמה, היא אומרת משהו, אבל משהו מאוד מאוד רחוק. ויש שמציירין על הנייר ציור האדם, ושם נגלה קצת יותר דמות האדם. זאת אומרת, אני יכול לעשות רישום, אז עכשיו אני יודע, הנה, פגשתי את האדם, כן? מקודם פגשתי את האדם כי ראיתי את שמו, א' ד' מ', עכשיו פגשתי את האדם עצמו, ראיתי אותו. ויש שמנסרין ציור האדם מחתיכת עץ, ושם נתגלה עוד יותר ציור האדם. זאת אומרת, זה כבר תלת מימד. עברנו ממילים לדו-מימד ולתלת מימד, אז יש ציור יש עכשיו איזה פיסול של אדם. נו, אני פגשתי את בן גוריון, ראיתי את הפסל שלו, בשדה התעופה. אף על פי כן, אין זה האדם ממש, רק האדם בעצמו הוא האדם באמת. זאת אומרת, יש לי איזו הבנה מסוימת כשאני קורא את המילה אדם. יש לי אפילו מוחשיות מסוימת כשאני רואה אותו בפסל. אבל כשאני פוגש אדם חי, אולי אפילו מדבר איתו, רואה, בוא נגיד, בזמנו לא היה וידאו, היום אפשר להוסיף, וידאו זה עוד איזו רמה מסוימת של אדם. אבל זה עדיין משהו מת, צילום שנעשה פעם, ויש את המפגש עם האדם עצמו. זה חי, זה נוגע, זה מגיב, יכולה להיווצר קומוניקציה, יכולה להיווצר תקשורת. עכשיו, גם פה אפשר להמשיך את המשל הלאה, ולהגיד, ועד כמה אני מכיר את האדם הזה עצמו? באמת אני מכיר אותו, יותר מכיר פה. אפשר בכלל להכיר בן אדם באמת עד הסוף, זה גם אי אפשר. אבל אני יכול להבין שזה הרבה יותר מאשר לראות את המילה אדם. כמו כן, יש כמה חידושים של תורה, שהם רק כמו פנקס, וכמו שכותבים תיבת אדם לבד. זאת אומרת, אדם יכול להגיד, יש לי חידוש בתורה, בעצם זה מילים כתובות, זה מילים בלי חיים. כתבת משהו, פנקס, יש פה איזה אותיות שרשמת, אבל באמת, באמת אין באותיות האלו חיים, ואין בהם, הרב שגר קורא לזה ממשות. יש פה רק זה סמל. כי התורה היא בחינת אדם, כמו שכתוב, זאת התורה אדם. פה יש לנו דרשה של רבי נחמן, כן, הרי פשט המקרא, זה זאת התורה אדם כי ימות באוהל, זה לא זאת התורה אדם, אבל הכוח של המדרש, הרבה פעמים, אולי נגיע לזה בהמשך, הוא מגלה את הסוד של הדברים. אז הוא אומר, יש בתורה בחינה מסוימת של אדם. זאת אומרת, כמו יצור חי, שנושם, שמגיב, שבעצמו משיג השגות, יש בחינה של אדם בתורה. ואני יכול ללמוד ולחדש משהו, ולכתוב אותו אפילו, אבל באמת רמת החיוניות של זה תהיה מאוד מאוד נמוכה, וזה לא יהיה אדם, אלא זה יהיה איזה כותרת כזאת מרחוק. אולי זה משהו תיאורטי, אולי זה מהלך שכלי יפה, אבל אין שם את החיוניות של האדם, והתורה נקראת אדם. אז גם כשאני לומד תורה, אני יכול לפגוש חלקים שהם, מי שמכיר את זה מהחוויה, נגיד מילים בעלמא. אני יכול לתת שיעור שלם, יכול לתת פלפול יפה, אבל באמת רמת הרוח שיש בו מאוד נמוכה. זה משחק קוגניטיבי בין כמה אפשרויות, ובזה זה נגמר. אני לא יודע אם אגיד אפס חיוניות, כי הוא כן אומר שיש בזה חיוניות מסוימת, אבל מאוד מאוד רחוקה, והוא קורא לזה היכלי התמורות. זאת אומרת, אם מישהו חושב, כשאני נמצא שם, אני חושב שוואו, עכשיו אני יודע. זהירות, אני בהיכלי התמורות. הלאה. רק כשזוכים אל התורה בעצמו, זהו בחינת אדם באמת. וזהו, זאת התורה אדם. תחילת הפסוק, זאת התורה אדם כי ימות באוהל, דהיינו, רק זאת התורה האמיתית הוא בחינת האדם. יש אפשרות, הוא אומר, לזכות להגיע אל הדבר עצמו, שאפשר להגיד זאת, כמו שכתוב שם בשביל הצדיקים, או לעתיד לבוא יגידו, בני אלוהינו זה, זאת אומרת, אני יכול, יש פה משהו ממשי, ואז באמת הגעתי אל התורה עצמה, והשתחררתי מהיכלי התמורות. ודע שכל אדם קודם שמשיג בתורה השגה של אמת, צריך להילך בהכרח
דרך אילו היכלות התמורות. זאת אומרת, יש פה דרך הכרחית, אי אפשר לדלג עליה. וייתכן שזו דרך תמידית, כמו שלמדנו בשבוע שעבר, על המעבר מעולם של ידיעה לעולם של אי ידיעה גבוהה יותר, יכול להיות שהדרך הזאת, שפוגשים קודם משהו חיצוני, ואחר כך קצת יותר חי, ואחר כך עוד יותר חי, עד שהם מגיעים אל איזה בחינה של החיות המלאה, האינסופית, האדם עצמו, מאוד יכול להיות שזה דרך שלא נגמרת, כי יש עוד חדר, ועוד חדר, ועוד חדר, ואיכשהו, אולי, לא אולי, הוא אומר שאין ברירה, אלא להתחיל, אני הייתי מוסיף, לפעמים אפשר להתחיל, שהאדם בעצמו מרגיש שזה רק מילים, אז הוא בעצמו אומר, אין פה חיים, אבל גם אם כן יש איזו השגה, כן משהו יתנוצץ, זהירות, אתה בהיכלי התמורות, עד שתגיע אל הצעד הבא, אל החדר הבא. אבל הכלל, שאסור לטעות בעצמו לסבור, שכבר בא אל ההשגה הראוי. ופה אני מדגיש בכתיב, כי אם יסבור כן, יישאר שם חס ושלום. זאת אומרת, העצה להישאר במקום ולא להתקדם, זה להניח שהגעתי כבר. זה העצה הייעוצה. אם מישהו רוצה להיתקע, פשוט שיגיד הגעתי. זה פטנט מצוין, זה עובד. ולכן אסור לטעות בעצמו. אבל כשידע שעדיין לא התחיל להיכנס לחדרי התורה האמיתיים, אזי יתחזק בעבודת השם, ירבה בתפילות ויפציר, עד שיפתחו לו שערי הקדושה באמת, ואז הוא יראה ההפרש. אבל גם אז, אסור לו לסבור שהוא יגיע לתורה עצמה, כי אז הוא לא יגיע לתורה עצמה. אז הוא אומר, יש, העצה שהוא מציע, זה לדעת, אני לא חושב שבאמת הגעתי. זה נפלא מה שהיה לי, אבל לא הגעתי. ואז מה נשאר לי? כפי שראינו במפגשים הקודמים, הדבר שעובד תמיד, או שאפשרי תמיד, אומר, זה תפילה, הפצרה, בקשה, התחזקות, זה משהו עקיף. זה לא ללחוץ על האותיות ולהפוך את האדם מא' ד' מ' לבן אדם חי, אלא זה דווקא מסביב לבוא. להתפלל, לפתוח את הלב, לצפות, לייחל, אולי פתאום עוד משהו ינצנץ לי, השיחה א', יעיר לי, וגם כשהוא יעיר לי, אני אחזור חזרה אחר כך, כשאני אנסה להיזכר בו, אני אחזור חזרה עוד פעם לבחינת אדם, א' ד' מ', ואולי עוד פעם תהיה תנועה למקום יותר חי, אולי עוד פעם תהיה תנועה חזרה, זה דרך. ואפילו אם עשה עובדות ותעניתים וסיגופים בשביל השם יתברך, ואחר כך זכה לחידושים, אף על פי כן אל יעמוד על זה לסבור שהם השגות של אמת הנ"ל. כי אפילו לדמיונות של היכלי התמורות צריך עובדות ותעניתים. זאת אומרת, אם מישהו חושב אני לא יודע אם מישהו פה מהנוכחים חושב ככה, אבל היו כאלה שחשבו שאם אני עצום עכשיו 40 יום, אם אני עכשיו אסתגף, אז באמת יהיה לי פתאום חידוש, זכיתי עכשיו לתורה, זאת התורה אדם. זה גם לא נכון. גם בשביל להגיע להיכלי התמורות, צריך לעשות הרבה עבודות, הרבה תעניות, הרבה דברים, זאת אומרת, זה לא נותן לי שום הבטחה, הוא מנסה לערער כל הבטחה שיכולה להיות, כן? אין ביטוח. ובכל מקרה, כפי שאמרנו, גם אם הגעת, אל תעמוד שם, אל תחשוב שזה זה. ואז הוא מביא עוד משל לזה, מאוד מעניין, כי הדימוי הראשון היה חדר לפני, המילה אדם. זה היה דימוי מופשט, אפיסטמולוגיה. מילה שמסמלת לעומת צליל, הוא לא אמר צליל, מילה לעומת ציור, לעומת פסל, לעומת האדם עצמו. ועכשיו הוא מביא עוד מדרג מפתיע מאוד, מה שהוא בחר. אפילו מרדכי התקשה לקרוא את המילה, קומדיה, כן? הוא בעצם לוקח אותנו להופעת בידור וליצנות. מה זה הדבר הזה? אז מה קורה בהופעה הזאת? עושים צחוק וקומדיה, אפילו בתאוות העולם הזה יש דוגמה לזה. זאת אומרת, מילא, זאת התורה, אדם, גם בתאוות של העולם הזה, הוא מראש אומר, זה הטייבס, זה לא אזור מי יודע מה, אבל גם פה יש את אותה בחינה, זאת אומרת, זו חוקיות שקיימת במציאות ברבדים שונים שלה. אז אדם מגיע לקומדיה, מחוץ לקומדיה, מחוץ לאוהל הזה, בקרקס או משהו כזה, עומד בן אדם, ויש שם פרוספקט, הוא קורא,
ב8 יבוא הליצן הראשון, יעשה סטנדאפ של חצי שעה בנושא עדות. ב8:30 יבוא הליצן השני, ויעשה סטנדאפ על נשים. ב9 יבוא השלישי, ויעשה סטנדאפ על ביבי. עכשיו מישהו עומד בחוץ ושומע את זה, הוא אומר, נפלא, למה צריך להיכנס בכלל? הייתי שם, אפשר לחזור הביתה, כן? הבנתי, אני יודע בדיוק מה הולך להיות שם. באמת אתה יודע. עכשיו אחד נכנס פנימה. אז אף שהוא תאווה לשמוע, זאת אומרת, זה כיף לשמוע את זה. זה נחמד לשמוע את הפרוספקט של הופעת הבידור שתהיה הערב. אף על פי כן, אין זה השחוק בעצמו. הלאה, הוא נכנס לחדר, אותו דימוי של חדרים, שעושים שם קומדיה. יש שם מצויר על הטבלה כל הדברים שיעשו שם. זאת אומרת, השלב הבא זה שיש שם איזה, כמו פרומו כזאת, איזה סרטונים קצרים שמראים פחות או יותר מה יהיה. וכן כשבא לחדר שעושים שם קומדיה, יש שם מצויר על הטבלה כל הדברים שיעשו שם. וגם זה אינו הדבר בעצמו. ואפילו כשבאים לשם לפנים, איזה דימויים, קודש הקודשים, נכון, לפנים, נכנסים פנימה, עומד לעץ אחד, ועושה כמעשה קוף, וכל הדברים שעושה בעל הקומדיה, הוא עושה אחריו בליצנות. אני לא מכיר את התופעה הזאת, אולי מישהו מכיר את חקר הקומדיות של לפני 200 שנים, אבל כנראה היה את האומן הראשי, היה מישהו שהיה, יכול להיות שבשביל אלה שיושבים רחוק ולא רואים או משהו כזה, אז היה הולך ומחכה את האומן הראשי. גם זה חיקוי. וגם זה אינו הדבר עצמו. העיקר הוא השחוק בעצמו שעושים שם. זאת אומרת, העיקר, אם נחשוב רגע באמת על סטנדאפ או על קומדיה, הקומדיה היא לא יכולה להביא חומר מת. אם ליצן יקרא בדיחות מתוך הדף, זה לא יצחיק. יש משהו מאוד יצירתי, מאוד חי, ולעמוד מול קהל, לאלתר איזה משהו שמתאים לקהל, להתחבר אליהם, אופס, ולתת את הבדיחה המתאימה. מי שמכיר את הנושא הזה, הסטנדאפיסטים בתחילת דרכם בוודאי, מאוד מוטרדים מזה. אם הם לא יהיו ספונטניים, זה לא יעבוד. אם הוא נתקע פתאום באמצע, ומשהו לא מסתדר לו, והוא יעלה מהאוב איזו בדיחה ישנה, זה לא יהיה חי. אנשים לא ייהנו מזה. זה מעניין, כשהוא בוחר דוגמה, הוא לא אומר הרצאה מלומדת. הרצאה מלומדת יכולה להיות מטה. אדם יכול לתת נאום מצוין, ולא עם איזה חיים באמת. הוא זוכר מה שהוא הכין מראש. הליצן, הרב שטיינזלץ היה אומר, שמדוע מגישים כוס מים למרצים, כן? הסיבה האמיתית היא, כי אולי יש להם חרדת קהל, וזה הגרון מתייבש. או שהדיבור מייבש. הוא אמר שהוא מדמיין שזה בעצם כוס וודקה. הוא אמר, מעניין מה היה קורה. אם המרצה המלומד היה שותה כוס של וודקה שלמה, ממשיך את ההרצאה. זאת אומרת, היה מתחיל להיות מעניין. אז יש משהו בבחירה הזאת של קומדיה, שזה דורש איזו חיוניות מאוד מאוד של כאן ועכשיו, התנוצצות של הרגע הזה. אז אולי בגלל זה, הוא בחר את הקומדיה כדוגמה, למרחק שבין לספר על, לבין לפגוש את הדבר עצמו. וכמו כן תבין הנמשל מעצמו. כי יש מי שנדמה לו שנכנס לפנים, ולפני ולפנים, ועדיין עומד בחוץ לגמרי, כי לא התחיל להשיג השגה של אמת. זאת אומרת, יש פה עכשיו דימוי של בפנים ובחוץ, יכול להיות שאני ממש מבסוט ומרוצה, אבל אולי לא השגת השגה של אמת בכלל. עכשיו פה אני אמשיך, אז רציתי להביא את המשל של הבעל שם טוב, אבל נוותר על זה כרגע, מהזמן בסוף אני אוסיף אותו. ועוברים אצלי זה מסומן כי"ב, אצלכם זה לא מסומן. והצדיק הגדול מאוד, אף כשזוכה להשיג, השגות גדולות של הקדושה באמת, אף על פי כן אינם נחשבים בעיניו לכלום, לגודל עוצם הכרתו את גדולות הבורא יתברך. על כן, הוא משתדל ומתחזק בכל פעם שיתחיל, לשם יתברך להראות לו את אור התורה, כאילו לא התחיל להשיג כלל מימיו. זאת אומרת, הוא כרגע מספר לנו, זה כבר לא עצה. הוא אומר, צדיק אמיתי, גם כשהוא מגיע להשגות, פתאום נפתח לו משהו, הבין משהו, הרגיש משהו, העיר לו משהו. הוא לא אומר, יש, בוא נעשה מסיבה עכשיו, סוף סוף תפסתי את הרוח בידיים, יש לי עכשיו השגה. קודם כל כבר למדנו מקודם, שזה יתנוצץ לו הרגע, ועוד רגע זה ייעלם לו.
אבל יותר מזה, הצדיק האמיתי, א', הוא יודע את העצה שראינו מקודם, שכדי, אם אתה רוצה להיתקע, תחשוב שהשגת משהו. אבל גם הוא אומר, מעצם הידיעתו, יש פה משהו אינסופי, אז הוא לא מתיימר להגיד, הנה הגעתי פנימה. הוא יודע שיש עוד פנים, ויש עוד פנים ועוד פנים. ולכן הוא משתדל, הוא מתחזק. כשהשם יתברך מתחיל להראות את אור התורה, הוא מרגיש שהוא עדיין לא ראה כלום. הוא שוב מבקש, אני רוצה לראות מחדש. זאת אומרת, זו תנועה מאוד לא פשוטה. הייתי אומר, סיזיפית, זה הביטוי מסוים שלה, אבל תובענית מאוד. שבעצם אני מצד אחד מתקדם ולומד ונהנה ומחפש ומשיג ושמח, מצד שני אני כל הזמן אומר, אני עדיין לא באמת הגעתי למקום הפנימי, אני לא יודע, אני ממשיך לטייל, אני מבקש, אני חושב שאני לא יודע שום דבר, עוד משהו מעיר לי, עם איזו תנועה פרדוקסלית, שברגע שאני אגיד, אוקיי, עכשיו אני יודע את האמת, באותו רגע אני מתחיל לאבד אותה. אני מניח שמי שהיה פה פעם שעברה, או לפני פעמיים או שלוש, יכול לשמוע את רוח הדברים שלמדנו מקודם, גם פה, גם במקום הזה, זה מאוד מאוד דומה, יש תנועה אינסופית, אפשר להשיג הרבה אופטימיות, החיילי התמורות הם לא מפחידים כל כך, הם לא מחשפים ושדים, לפחות פה, הם פשוט ראייה של איזה רעיון מרחוק מבלי לחיות אותו, מבלי שהוא חי בפניי, מבלי שאני נכנס פנימה, וכדאי להיות מודע לזה, לא להיבהל מזה, חייבים לעבור דרך זה, הכל בסדר, מותר לך להיות שם, וגם אם נדמה לי שהגעתי למשהו יותר מזה, תרגע, אל תחזיק את זה, תמשיך לדעת שאתה עדיין לא יודע. עכשיו, פה אני חושב שיש גם הצעה איך לבחון מיהו הצדיק האמיתי. כי בעצם מה הוא אומר? אם ניקח את זה לכיוון ההפוך, כן? הוא לא אמר זה בחינה, הוא אמר, הצדיק האמיתי הוא כזה וכזה. אבל בעצם יש בזה הצעה, שאם אני רוצה ללמוד ממישהו, ולסמוך עליו, שבאמת יוכל לכוון אותי, מתי אני בהיכלי התמורות? מתי אני במקום האמיתי? ואולי אני אגיד בסוגריים, לפני שאני אמשיך את המשפט הזה, אמנם היכלי התמורות פה לא מיוצגים ככוחות הרשעה והטומאה, אבל ברור שמתכתבים עם זה, די סביר, שמדובר על אנשים שמשיגים בתורה, מדברים בלשון הקודש, מדברים יהודית, כן? מדברים תלמודית, מדברים קבלית, והם לא נמצאים, לפי מה שהוא אומר, במקום האמיתי. אני יכול לנחש, בלי שהוא אומר את זה פה, שסכנתם יכולה להיות מרובה. יכול להיות שהם פוגעים בנשים, יכול להיות שהם גרועים שמנסים לקחת אנשים ולסחוף אותם לאיזה אש זרה, יכול להיות שהם אומרים דברים שיכולים להטעות את מי שידבר איתם ולדרדר אותו. זאת אומרת, זה יכול להיות נזקים גדולים, דווקא במקום שבו יש לאנשים כוחות, זה הנקודה. יש כוחות, כן. זאת אומרת, בוא נעשה איזה סוג של כמעט ניטרול של בעלי כוחות, כי הוא אומר, אוקיי, יש לו כוחות, יפה, הוא יודע לזהות את הכל, אבל אולי זה היכלי התמורות, אז איך אני ידע? אתן לך עצה. הצדיקים האמיתיים, הם לא חושבים שהם יגיעו לנקודה. הם כל הזמן יודעים שהם לא שם. תמצא צדיק כזה, שהוא כל הזמן מתפלל שהוא יגיע לנקודה, אבל הוא לא חושב באמת שהוא יגיע לשם, הוא יודע שהוא לא יודע, אולי עליו אתה יכול לסמוך. אחרת, אתה נכנס לצרה. ופה אני אומר שזה מזכיר קצת, יש איזה סיפור כזה, והשם טוב, שאנשים שמעו שזה צדיק, אז זה הרבה, גם שבתאים ופרנקיסטים, אנחנו סבלנו הרבה מאנשים שעסקו ביסודות התורה ובהשגות אמיתיות, הם באמת השיגו, זאת אומרת, אמיתיות סובייקטיבית, וגם הוא נזק גדול. וגם היום יש לנו כל מיני דברים כאלה, וזה לא פשוט, ומי כן ומי לא, ואיך אני יודע. אז הסיפור הרבה השם טוב, שהגיע איזה מישהו כזה בעל מופת לעיר, ורצו לדעת אם הוא צדיק אמיתי או לא. אז הוא אמר להם, אני אתן לכם דרך לבדוק את זה. תשאלו אותו, מה עושים בשביל שאדם לא יגע אותם? תן לנו עצה שלא נגע אותם. אם הוא ייתן לכם עצה, הוא צדיק לשקר. אם הוא יגיד, אינני יודע, אין עצה לזה, יש סיכוי, עבר את המבחן הראשון, יש עוד כמה מבחנים אפשר להעביר, אבל זה המבחן הראשון. אני לא יודע. כי
א', כי אין עצה לגאווה, זה מלכוד, שגם, אם אתם ברוח הדברים גם של פגישות הקודמות, אין באמת עצה חיצונית לגאווה. הגאוותן לא יודע שהוא גאה, אני בתוך עצמי, אני איך אומר הרב מזבריז, אני ברמת הגולן, אני בטוח שאני במישור, אבל אני בעצם הרבה יותר גבוה, זה פרדיגמה, אפקט הפרדיגמה. קשה לאדם בעצמו, בלי שמישהו מהצד, שזה מתחתנים בין השאר, כדי שיהיה מישהו מהצד השני שאפשר לסמוך עליו, שיכול להגיד לי, תשמע, אתה על רמה, אתה לא למטה. אבל, כדאי שהוא יצדיק אמת. אם זה מישהו שבעצמו מנופח, אני בבעיה, אני לא יכול לסמוך עליו, זה באמת מבלבל. אז זה העצה שהוא נתן להם. אם הוא נותן עצה, הרי הוא צדיק של שקר. אם לא, יש סיכוי, יש להם מה לדבר. זה קצת מזכיר את מה שבעל שם טוב פה אומר. עכשיו, פה פעם אני מצאתי 3 כללים כדי להיזהר מגורו. הרי זה לא פשוט. גורו זה יכול להיות גורו מזרחי, גורו יכול להיות איזה ראש ישיבה, שנותן שיעורים נפלאים, אבל יכול להיות שהוא נמצא בחלי התמורות, ולך תדע מה יקרה לתלמיד שלו. וכמה שהשגותיו גבוהות יותר מסוכן. כי אם הוא היה סתם בינוני, מלמד קצת גמרא, הכל בסדר. ברגע שהוא מתחיל להיות רבה ולתת הוראות והנחיות, ולהסביר מה זה השכל של תורה, מה זה לא השכל של תורה, ומה אתם מבינים בכלל, יש פה בעיה. אז אני נתתי 3 סימנים, אחד מהם יש לי מחלוקת עם אשתי, אני אציין את 2 הדעות. גם מטפל אמרת. גם מטפל, גורו או לא גורו. רוצים להתייעץ עם מישהו. אם הוא לא כריזמטי, אז אין הרבה בעיה. בסדר, אז הוא לא מתיימר לגעת באדם עצמו, הוא רק מדבר על האותיות. אבל אם הוא באמת מחזיק מעצמו, ומדבר דברים חזקים, אז בואו נבחן את 3 הבחינות. עכשיו, יכול להיות שעדיף לא לספר את זה, כי אחרת מעכשיו כל הגורים יתחילו לעמוד לפי התנאים האלה. אז בואו נראה. אז הדבר הראשון שאמרתי בזמנו, ואני אומר, פה יש הצעה מעניינת, דומה קצת, לא, אבל אני חושב שאפשר להחליף את זה, להוסיף את זה לרשימה. קודם כל, מורה שלא שומעים, מורה שוב, לא נותן חד פעמית, מישהו שבאמת קשור לאיזה מורה, לאיזה רב, הוא מדבר, מתייעץ איתו. אם הוא לא אומר מדי פעם, אינני יודע, או לא אומר מדי פעם, אין תשובה, או לא אומר מדי פעם, טעיתי, כדאי להיזהר ממנו. בדרך כלל מורה כשר, אמור להכיר את המילה טעיתי, אמור להכיר את המילה סליחה, אמור להכיר את המילה לא יודע, אמור להכיר את המילה לא ברור שיש פתרון לזה. אז זה עצה אחת, שמי שאין לו את זה, אלא יש לו באמת תשובה ברורה לכל שאלה, והכל רהוט וחלק על פיו, והוא תמיד צודק, חכמים ייזהרו, זה לא פשוט. העצה השנייה הייתה, אני זוכר רגע, כן, לפעמים כשתלמיד שואל מורה רוחני או מטפל או לא משנה מי, שאלה, והוא אומר לו, זה המיינד שלך שואל, זה השכל האנושי שלך שואל, אתה לא מבין, יש שכל של תורה, זה בכלל לא קשור אליך, אתה לא צריך לשאול שאלות, אתה צריך לקבל את מה שאומרים לך, כדאי להיזהר ממנו. שוב, לא חייב, ייתכן שאני טועה, אבל אני חושב שמורה כשר, הוא יכבד את השאלה של התלמיד, הוא לא יסתום לו את הפה. יגיד, תראה, זה באמת לא פשוט. באמת שחושבים על זה בצורה רגילה, אז קשה להבין את זה, זה באמת סתירה. עכשיו, רק שתדע שיש מצבים שבהם זה לא נחווה כסתירה. אני כרגע, או יותר טוב אם רוצה לעמוד על כלל ראשון, אז יגיד, אני אתמול חוויתי את זה כאיחוד הפכים. הרגע לא ברור לי, אבל אתמול כן. אני יודע זה אפשרי. אז נכון שמבחינתך זה סתירה, זאת אומרת, הוא לא סותם את הפה שלו, הוא לא אומר, תמחק את התודעה שלך, אלא אומר, יש לך תודעה, זה הדרך שלך בעצם לבחור, אבל תדע לך שיש עוד אפשרויות, יש עוד תודעות, ותוכל להיפתח אליהם, אז תראה אותם. ברגע שיש את הזלזול הזה, או את הסתימת הפיות, שמשתיקה את קולו של האדם, אני חושש מיחלי התמורות. זה לא כתוב פה, לא חייבים לקבל את זה, גם אם זה כן כתוב, לא חייבים לקבל. הדבר השלישי שאני חשבתי, זה שאם, אחרי שאני כן מקשיב למורה שלי, בהתחלה לא הבנתי את מה שהוא אומר, וחזרתי שוב ושוב ושוב,
ובסוף אני מרגיש שזה, בעצם ידעתי את זה עוד מקודם. הוא רק מצא את המילים, הוא רק עזר לי לדלות את זה, אבל באמת, באמת, אני כבר ידעתי את זה, זה מורה נהדר. אבל אם אני מרגיש שהוא דוחק לי בכוח דברים לפה, והם לא מתיישבים על ליבי באמת, זהירות. אולי זה לא מורה טוב. מה שאשתי הוסיפה פה, היא אמרה שיש אנשים עם כישרון סוגסטיבילי, גם בהיכלי התמורות, וגם הם יכולים ליצור אצל האדם תודעה, שהוא כבר ידע את זה מראש, וזה בדיוק מה שהוא חשב. לכן גם זה לא סימן מספיק טוב, מכיוון שיש אנשים שיודעים לעשות את זה גם בהיכלי התמורות. אז זה סימנים משנים שאני הצעתי, ופה רב נחמן נותן סימן יפה. אם, זה קצת דומה למה שאמרתי, נכון? אם אותו רב או צדיק או חכם או מטפל או מי שלא יהיה, אם הוא מרגיש בעצמו שהוא לא השיג באמת, גם כשהוא כן השיג, או אפילו שהוא חוגג על זה שהוא השיג, הוא יודע שהוא לא השיג, הוא יודע שהוא לא מחזיק באמת בזאת התורה האדם, אלא הוא בדרך לשם, הוא בהיכלי התמורות, אז הוא מתפלל, הוא מבקש, ואז באמת הוא יהיה בתנועה, אז אולי זה באמת סימן מסוים שהוא באמת צדיק אמיתי. אבל ברגע שהוא נאחז בדברים, מחזיק אותם חזק, האמת בכיס שלו, אורתודוקס בתרגום לעברית זה יודעי יושר, כן? אורתודנט זה אישור שיניים, ואורתודוקס זה אישור הדעת. אז אם מישהו אומר, אני אורתודוקס, דעתי כבר ישרה, אני כבר הגעתי למקום, אז קצת בעיה עם איך אומרים, הוא לא מסתדר עם הקטע הזה. יש לו בטח ספרים אחרים שיכול לסמוך עליהם, וזה בסדר, אבל עם הקטע הזה הוא לא יסתדר. כי צדיק אמיתי לא נמצא שם. אולי באותו רגע מתנוצץ לו משהו, והוא אומר את זה, אבל הוא לא מקבל את זה באותיות של ברזל. במקרה הטוב, הוא מלמד את זה. מה עם הסימן שהוא פוסל אחרים ולא מאפשר ללכת לאחרים? זה אני לא רשמתי ברשימה הזאת, אינני יודע מה להגיד, כי השאלה מי הם האחרים. לא הזכרת לגבי מטפל, שמטפל שאומר מטפל לאחרים, זה סימן בעייתי. יכול להיות, אבל שוב, אם הוא יהיה הגון ויגיד, תראה, הם עובדים כך וכך, והם כך וכך, תקח בחשבון, בסדר, אז הוא אומר את זה. זה לא פשוט, בתחום הטיפול זה מאוד רגיש הדבר הזה, מאוד רגיש. איך להיות מחובר? האם אני מחובר לאידיאולוגיה, לתבנית עבודה מסוימת, לתבנית חשיבתית, או התבנית היא הבסיס, ובתוכה יש תנועה, והאדם שממול, והרגע הנתון כרגע, יוצרים איזה ריקוד, ויש איזה משהו, אבל רבי נחמן הוא מאוד אכזרי, הוא אומר גם אז, אל תחשוב שאתה שם, בסדר, אני עושה כמידת יכולתי, זה לא פשוט, זו תנועה מאוד עדינה, היא לא מתאימה לכל אחד, יש אנשים שזה יגמור אותם, כל הזמן יקו את עצמם, כן, זה לא פשוט, אבל זה העצה שהוא מציע, ונראית לי עצה מאוד מאוד חזקה. רב יצחק, אז מה זה עושה כמיטב יכולתי, אם אני לא יודע שום דבר? מי שאל? הושע. רגע, צריך להיות פה איזה אור ליד אתה צריך להעיר, עכשיו אני רואה. פה. תכף אני אמשיך עוד קצת, בסדר? ואז תשאל את זה. הלימוד על היכלי התמורות יכול להביא לשאלה רחבה יותר. כיצד ניתן להציג אידיאולוגיה דתית? ובכלל, מה מקומה של אידיאולוגיה? הרי חדרי התורה נמצאים חדר לפנים מחדר, וכל פעם אפשר ליצור צעד אחד פנימה. האם ניתן להשיג במילים ותבניות אידיאולוגיה חיה? האם לא נמית אותה בעצם המשגתה וכתיבתה, בבחינת אכתוב להם רובי תורתי, כמו זר נחשבו? זה קצת קשור לשאלה שלך, או שאלה של, אז מה אני כן יודע? מה נשאר לי? יש קושי בהגדרת אידיאולוגיה מדויקת. מאידך, גם חוסר במשנה סדורה, ובניסוח עיקרי אמונה, תביא לכאוס מוחלט. בלי אותיות ומילים, נתקשה להביע או להבין רעיון, ולא נמצא נקודת זינוק, שממנה נוכל להתרומם ולפרוח. יש כאן שאלה של איזון. כיצד ננסח תשובה לשאלה, מה עמדת היהדות על
ונעצב אמיתות כתובות ומנוסחות, ויחד עם זאת, נמשיך להתקדם מחדר לחדר. הגם שבחדרים הפנימיים נמצא ייחודי הפכים או אמיתות אחרות, אבל כשנצא לחדר החיצון, ימתינו לנו האמונות שמתאימות לבית החיצון. אז מצד אחד יש המון אפשרויות, ומאידך יש מקום להנציח, מלשון מילה שתחזיק לנצח, את התורה ולראות אותה כאמת. גם המונחים עצמם יקבלו פשר אחר, ככל שנתקדם בארמון. ולמשל, המושג יראת שמיים הוא תבנית בסיסית. היא יכולה להיקלט ברמות שונות, ותמיד תישאר יראת שמיים. זאת אומרת, אני אומר, אנחנו צריכים לנוע בין שתי תנועות. תנועה אחת זה תנועה שמגדירה. למשל, יראת שמיים. יראת שמיים היא הבסיס להכל. זה משפט שיהיה נכון תמיד. עכשיו, כשאני נמצא בחדר החיצון, אז המושג יראת שמיים מתפרש אצלי, אולי מישהו שמפחד מהקדוש ברוך הוא. נכנסתי עוד פנימה, פתאום זה קיבל פשר אחר, צבע אחר, עומק אחר, תלת מימד. עוד פנימה, פתאום אני כולי, יופי. אבל כשאני חוזר חזרה, וכל הזמן יש פה תנועה, זה מחכה לי שם. יש דבר כזה יראת שמיים. זאת אומרת, זה משהו של להיות בקיא ברצון, ככה אנחנו אומר, בקיא בשוב, זאת אומרת, לדעת גם לחזור, לדעת גם להיות במצב אולי נורמטיבי שלנו, שאנחנו באלף דלת מהם, ולא במפגש עם זאת התורה אדם, אלא במקום, כן, אנחנו הרבה זמן נמצאים מחוץ לקומדיה, ורק לומדים את המילים שלה. או כמו שהקוצקר אמר, על לבביך, תלמד, זה לא נכנס ללב ולא נורא. זה מחכה שם. מוחרתיים פתאום תרגיש את זה. אז אולי עכשיו, אני לא מבין כלום, אבל שמעתי, קיבלתי. עוד יומיים, אולי פתאום זה ייפתח. זה כך קצת אנלוגיה למה שאמרתי כאן. זאת אומרת שיש, כן חשוב לתת, אנחנו לא חיים באיזה כאוס. המשל שנדמה לי כאן טבעי, זה שהיונה אומרת, כמה חבל שיש לי כנפיים. הכנפיים יוצרות חיכוך באוויר. אם לא היה לי כנפיים, הייתי יכולה לעוף הרבה יותר בתנועה אחת. אבל אם לא היו לך כנפיים, לא הייתי יכולה לעוף בכלל, כי לא היה לה חיכוך באוויר. זאת אומרת, אותו חיכוך שיוצר את התנועה, הוא גם חיכוך שעוצר את התנועה. ואנחנו נעים בין שתי התצורות האלו. מצד אחד, יש עיקרים. יש עיקרי אמונה. יש דעת היהדות על. עוד כמה שזה נשמע לפעמים מגוחך, כי כל כך היהדות מלאה בדברים. יש אמיתות מסוימות שאני אומר, אני אוחז בהן, אני מחזיק בהן. וכשאני נכנס פנימה, יקבלו פשר אחר, יקבלו אור אחר. אבל אני לא נשאר בלי האמיתות האלה. הן מחכות לי בחוץ. זה נראה לי, שוב, זה כבר תוספות שלי, זה לא כתוב פה, שזה איזו תנועה שיכולה לאפשר גם התפתחות וגם חינוך של ילד. הרי ילד לא יכול לגדול לתוך כאוס. הוא צריך בסיס. מתוך הבסיס אפשר לפרוח לכאוס. אפשר לפרוח למעלה ולגדת למטה. אז חשוב לתת גם כבוד לדבר הזה, אבל גם לדעת, זה עדיין זה מילים. עדיין אני רק אמרתי מילים עכשיו. מותר לי להגיד אותם, אבל אני יודע שאמרתי מילים. זאת אומרת, אני יודע שאני עדיין בחדרים החיצוניים, וזה בסדר, מותר לי להיות שם. אז זה איזה דרך שאני מחפש או מציע למקום הזה. עכשיו, יכול להיות שהתפקיד של הצדיק או החכם, זה באמת להתאים מתוך כל האפשרויות, מה שמתאים לאדם ברגע הנתון הזה. זה הכוח של צדיק. זאת אומרת, הוא כאילו הולך יד ביד, ולחדר שמגיעים, זה מה שהוא קולט האדם. אבל זה אי אפשר בכתובים, אי אפשר בעיקרי אמונה, אי אפשר. אז יש פה תנועה מאוד עדינה באמת, של מעבר ממקום למקום. עכשיו, בשפה החסידית, לפעמים אומרים על דרך הפשט, על דרך הסוד. הרבי מלובביץ', נגיד, בשיחות שלו, אז הרבה פעמים הוא מתחיל בשיחות על דרך הפשט, יראת שמיים פשוטה, צריך וראוי ומותר, אגב, אני מרגיש שם אנרגיה עצומה, אני מרגיש שגם כשהוא מדבר על הדברים הפשוטים, יש שם חיים, לא תמיד, אני ארגיש את זה, אבל תלוי מן הסתם גם בי, אבל תלוי גם בו, יש זמנים שבו יותר חי ופחות חי, כשכותבים דברים, אז מקבלים את האנרגיה שנאמרה. אבל, אז הוא אומר, הוא מעינה של תורה, או על פי עינה של תורה, ומתחיל דרשה אחרת. העינה של תורה, בעצם אומר, אופס, נכנסים עוד חדר פנימה. קחו בחשבון, אולי לא תבינו,
אפילו אתם אולי עשויים לקלקל אם תבינו לא נכון. מי שקצת מכיר שיחות של הרבי יודע שהוא מתחיל בשיחה לשבת תשובה, הוא מתחיל במשהו פשוט של תשובה בשבת, ופתאום הוא עובר לאיזו בחינה מסוימת, פתאום השילוח נמצא שם, כשהוא אומר עיינה של תורה, פתאום הוא אומר שהחטאים בעצם האדם לא אחראי עליהם, הכל ברמז, פתאום הוא אומר שהתשובה הכי אמיתית זה בחינת שבת, שבכלל אין בה עשייה, אלא רק מנוחה, וחוזר חזרה לשיחה הפשוטה. אבל אז הכל זה עיינה של תורה. עיינה של תורה אומר, זהירות, חדר פנימי, אל תחשוב שאתה שם. זה, על פי רבי נחמן, זה מה שאני מוסיף שם לשלט. זהירות, אתה יכול להיכנס, אבל אל תחשוב שאתה שם. היו כאלה שכתבו בשפה של מקובלים, כדי לא לתת לאנשים להיכנס לשם, ולהינזק או להבין לא נכון. אז זו תנועה מאוד עדינה, וכמובן זה שמישהו יודע שפה של מקובלים לא הופך אותו לצדיק, כפי שאנחנו מבינים, אז זה לא עזר הרבה, זה עזר לאנשים שלא יודעים שפה של מקובלים. אבל אין מה לעשות, החיים הם לא פשוטים, כפי שאמרתי, אין לנו ביטוח ברור מתי ומתי. אנחנו עושים יושר, עושים כמיטב יכולתנו גם בזה יושר, מה שאנחנו יכולים. מחזקים, לומדים תורה כזאת, בסדר? אני לא חושב שאני מבין אותה, לא חושב אבל שמעתי, מחר בבוקר זה ייכנס לי איזה משהו מעניין, נתן לי זה מכניס אותי לחרדות שאולי אני טועה, או שאני טועה ומטעה. אז קודם כל, על פי הדברים שלנו, אנחנו לא אולי, כולנו טועים, אבל גם אנחנו טועים, אז אנחנו התחלנו להיכנס לחדרים החיצוניים. כל עוד שאני לא משוכנע שאני עכשיו אוחז בשור בקרניו, אז אני טועה אולי. אבל גם כטועה, יש לי מה להגיד. זאת אומרת, אני אומר, אני מחפש לו תנועה מאוד עדינה, שמצד אחד לטייל וליהנות מכל חידוש שיש. רק בקשה אחת, אל תחשוב שהגעת אל השיא. אל תחשוב. גם אם הגעת, עדיף שלא תחשוב. אז אם אתה לא יודע אם הגעתי או לא, בוא לא נחשוב. בוא נמשיך את התנועה הזאת. בוא נשים לב שלפעמים דברי תורה הם נורא חיצוניים, באמת לא נוגעים בכלל, ולפעמים יש השראה, סייעתא דשמיא, פתאום יש התנוצצות, פתאום זה פתח איזה פתח, פתאום נולד משהו, בסדר. אבל ברור שחלק מהדברים יהיו, רבים מהדברים יהיו דברים שהם לא בחדר הפנימי, וזה עצמו שאני נותן שיעור, אני לוקח סיכון, ברור שאני לא אהיה בחדר הפנימי. ממה נפשב? א', כאן לא יהיה שם, גם אני אהיה שם, אז אני לא אהיה שם, אסור לי לחשוב שאני שם. זה המחיר בשיעור, לכן לא רציתי לתת שיעורים עד היום, כאלה, בלי שאני רואה את הבן אדם, מה אני יודע? מה אתם שומעים? אני מתפלל שכל אדם ישמע את מה שטוב לו לשמוע, ויקח את זה למקום טוב, אבל באמת יש לנו שליטה על זה? אין לנו שליטה על זה. אני קצת קורא מתוך הכתב, כי אני מרגיש שאם כתבתי משהו בחיות, אז יכול להיות כשאני אקרא את זה, זה יעביר את זה לאנשים, אפילו אם אני לא נמצא שם לגמרי, או נמצא שם בחדר אחר, ולא בחדר הזה. זו תנועה מאוד עדינה, איך כן לעשות, אבל לא לאחוז בעשייה הזאת חזק מדי. וזה תופס גם למטפל או יועץ שמגיע אליו יועץ, או מטופל. אם אתה שואל אותי, כן. שואל מישהו אחר? לא יודע. אבל גם, אנחנו עובדים בתדרים שונים, לא תמיד נמצאים בתדר וואו. לפעמים לא נמצאים שם. אבל זה מאוד עדין. צריך באמת לזה. זה לא פשוט, זה שאלות מאוד מאוד קשות. היום אני לא יכול, שמעתי סיפור, אבל אני מתלבט, הואיל ואני לא יודע מי נמצא פה, אני לא יכול להגיד אותו, אבל סיפור מאוד, באמת של טיפול מסוים, נגיד מטפל מסוים, שהמטופל רוצה לסיים את הטיפול, והמטפל לא נותן לו, והוא מסביר לו, למה הוא לא נותן לו, כאילו זה קלאסי, זה קרה לי יותר מפעם אחת, כי אתה בעצם משחזר עכשיו את זה לא פשוט, אתה בטוח בזה? אתה מבין מה המשמעות של זה כשאתה אומר את זה? איזה סוגסיה שליט אתה מכניס? אתה מבין שאתה יוצר פה בעצם עמדה של כוח משתלטות עליו? אם אתה אומר, אני מבין, אבל בכל זאת נראה לי זה נכון. בסדר, תעשה מה שאתה מבין. אבל זה מאוד מאוד עדין. זאת אומרת, השאלה הזאת באמת, עד כמה אני נאחז ואומר, אני יודע את האמת. מצד אחד אני חייב להגיד את זה לפעמים, לטלטל מישהו, להגיד לו, תיזהר, זה מסוכן מה שאתה עושה, אתה הולך לעשות דבר נוראי. ומצד שני, במקומות אחרים, להגיד, בסדר, אני יכול להציע הצעה. יכול לקבל אותה, לא לקבל אותה, אבל הוודאות יש בה, ולפעמים היא הכרחית, ממש, מצילה חיים, אבל פעמים רבות היא לא הכרחית. היא רצון שנשתמש בה במקומות הכרחיים, ולא נשתמש בה במקומות שבהם הם לא מתאימים. ואפשר בעיקר להתפלל על זה, ולמצוא את תנועת השם ברחמה, אני יכול לדעת,
לנסות, לייחל, לקוות, לשבור את הלב, לדעת שטועים, להזדקן, ולהמשיך הלאה, באומץ ובאיתנות ובביטחון. זה לא סותר. אולי בגלל זה הבעל שם טוב לא הסכים לפרסם שום דבר בדבריו בכתב, ויש סיפור כזה שהוא אמר פעם שהוא ראה שדים חיצוניים, שאמרו, יש לנו אחיזה בבעל שם טוב. הוא אמר, למה זה קרה? כנראה מישהו כתב משהו מדברי התורה שלי. כינס את התלמידים, כמו שלהבדיל מישיבת ממשלה, היום נדמה לי מוצאים את הטלפונים החוצה, כדי שלא יהיו הקלטות ולא יהיו הדלפות, ולא שזה עוזר בהכרח, אז הוא לא אפשר לכתוב. ובאמת הוא תלמיד החבר, כתבתי. אז אמרנו, תשרוף את זה, משהו כזה. החיצונים תפסו את זה. עכשיו, שדים, שוב, שדים זה השדים המפחידים, עם הכנפיים, עם רגלי התרנגול, ושדים זה חיצונים, שבעצם דברי התורה של למטי, שהיו דברים אולי של, בעל שם טוב אומר, של חדר פנימי, ברגע שהם נכתבו, הם הפכו להיות חיצוניים, כל אחד יכול להחזיק אותם, כל אחד, בסדר, מצד שני אין ברירה, צריך להפיץ תורה, צריך וכולי וכולי. פה יש לי עוד כמה הערות קטנות. הערה אחת, מצד אחד קשה למצוא צדיק אמת. מצד שני, אני רואה שאנשים שאין להם מישהו שהם סומכים עליו, יש להם בעיה. הם בסכנה. הרבה פעמים מישהו עובד בטיפול יודע, סיפור קשה, אני אומר, רגע, יש לבעלך או לאשתך מישהו שהוא סומך עליו, ואני כבר יודע שהתשובה תהיה לא. כשמישהו לא סומך על אף אחד, אז מצד אחד, צודק, איך אפשר לסמוך על מישהו? אבל מצד שני, הוא עשוי להיקלע לבועה אגוצנטרית, שבו כל מה שהוא רואה מתאים למה שהוא רואה, והעולם מתעוות לאט לאט, והוא בטוח שהוא בחדר הפנימי. זה דילמה. אני מבין, קשה ליצור אמון, אבל, ולפעמים האמון נשבר. יש אנשים שהיה להם אמון, ואחרי שהם ראו שהרב שלהם בכלא, איבדו את האמון. או שמתעקשים להגיד שהוא בטח לא יכול להיות שיהיה בכלא, זה טעות. אבל מצד שני, כשאין מישהו, זה לא חייב להיות רב. זה יכול להיות, אמרתי, בן, בת זוג, מצידי ילד, מצידי, מי שאומר, תגיד לי, איך אתה רואה את הדברים? לא חייב לקבל את זה אפילו, אבל יש משהו במקום הזה שבלעדיו יכולה להיות סכנה גדולה. זה לא קשור ישירות למה שדיברנו, אבל זה קשור כן למקום שהצורך, וכן באיזה מישהו שיכול לראות אותי מחוץ לעצמי ולהגיד את זה. ידוע שבדברי אגדה אין פסק הלכה. יש כלל שאומר, אין למדים הלכה מדברי אגדה. ונדמה לי שרבי גאון מסביר את הסיבה. הוא אומר, דברי אגדה, יש המון אפשרויות. אפשר לראות את העולם מזווית כזאת ומזווית כזאת. אפשר להגיד שזה זכר לזה וזה זכר לזה. אפשר להגיד משהו, ולכן כותבי האגדה לא נזהרו והם ידעו שלא פוסקים ההלכה מהאגדה, הם אפשרו לעצמם להביא כל מיני אפשרויות. אפילו יש דעה בגמרא שאין משיח לישראל, שכבר אכלו בימי חזקיהו. כל דעה פחות או יותר, בתוך גבולות מסוימים, כן, יש גבולות. הם מופיעים בגמרא. דברי ההלכה לעומת זאת, עורך הגמרא ידע שאנשים יפסקו הלכה לפי דברי ההלכה. לכן הוא הרבה יותר הקפיד, צנזר, הוריד דעות שלא אפשריות, והביא פסק הלכה בסוף. אז יש איזה חופש מסוים בדברי האגדה, שבאמת מאפשר לא ליצור אידיאולוגיה ברורה, אלא להציג אפשרויות, הכל בתוך גבולות אבל מאוד מאוד ברורים. אז הרמב"ם ניסה להגדיר יהודים ולעיקרים, יש הרבה מחלוקות על הרמב"ם. יש ספר העיקרים מנה 3, יש כאלה שהתנגדו לכל הגישה, אבל הוא ניסה כן להגיד מה כן יש, שאפשר להחזיק בו גם בחדר החיצוני, ומתוכו להתקדם, ולא להפך. אבל אולי אני אסיים, אבל שהזמן כבר מסתיים. אני שאלתי פעם את הרב מנחם פרומן, לפני הרבה שנים, הרב מנחם היה מקפיד בענייני ההלכה בצורה אובססיבית. ממש. הייתי אוכל אצלו, אני קורא משפחה שלו. היינו אוכלים סעודות שבת, לוקח משנה ברורים, מתחיל שם לפלפל בפרטי הפרטים של בוירר, ואם כן או לא וכו'. לעומת בעולם המחשבה והרוח, הוא היה פרוע, היה אף, היה מייצר משהו חדש כל פעם, לא היה מכין את השיעור כדי שלא יהיה משעמם את עצמו, כן? צריך לחיות כל הזמן. שאלתי אותו פעם, איך זה מסתדר שני הדברים האלה ביחד?
והוא אמר לי, יצחק, היא הנותנת. בזכות זה שהרגליים שלי מחוברות להלכה בצורה מאוד מאוד חזקה, הן כל כך מעוגנות שאני יכול לתת לראש שלי לעוף לכל כיוון שיהיה. אני יודע שהרגליים יחזיקו אותי. אני אומר את זה כאיזון הזה בין מצד אחד, המקום של החופש, בחדר לפנים מחדר, ואתה אף פעם לא יודע, ואתה יוצר מחדש, ופתאום גלים את האור, פתאום הוא נחשב, לבין דברים מאוד בסיסיים שמחזיקים, מעגנים, מקבים אותנו, ויכולים אפילו אולי לאפשר את החופש. אז זה עוד זווית אפשרית בדברים האלה. אני רואה שהזמן מסתיים. אז הושע, אני מקווה שאיכשהו קיבלת איזה מענה, נכון? אפילו שלא מענה, קיבלת משוב לשאלה שלך. עידוד, קיבלתי עידוד. עידוד, זה הכי חשוב. יהי רצון שיכנסו הדברים למקומות המתאימים לכל אחד בלב שלו, ושנדע לנוע בתנועה העדינה הזאת, בין איך לא להתקבע מצד אחד, מצד שני, כן, להחזיק עוגן, בתוך העוגן הזה, לפרוע, ושגם נזכה לטעום מדי פעם. עכשיו אני יכול להגיד, גם קצת מהיכלי התמורות, לפי רבי נחמן זה לא דבר נוראי, כל אחד צריך לעבור דרך זה, אין ברירה. אז גם קצת היכלי התמורות, אבל נדע זה היכלי התמורות, ומתוך זה אפשר להתקדם, לטעום עוד קצת, ושוב ושוב ושוב. זה ברכתי, ובעזרת השם שבוע הבא נעבור, הגיע הזמן, נעבור גם לאיזה נושא אחר. עכשיו אתם יודעים, סביר להניח שהנושאים האלה יהיו קשורים זה לזה. אני גונב את הזמן, ואני אספר עוד סיפור קטן. שלפני הרבה שנים, קודם כל, הדברים שאני אומר פה הם נר לנשמתו של הרב שג"ר, שמעון גרשון רוזנברג. ואני מניח שלא יודע, סוטה מדברות בקבר, אבל בהחלט חלק גדול מהדברים האלה, לא שאני מצטט אותו, האחריות היא עליי בלבד, אבל זה קשור לדברים שהתפתחו במסגרת הלימוד אצלו. והיה פעם, אנחנו בתור בחורים צעירים, גם מבוגרים, אבל בהתחלה, כשנפגשנו, היינו נכנסים לכל שיעור, והיינו יוצאים באורות, ובשיעור בדרך כלל היה קורא איזה קטע, לא כמוני שאני בא כבר עם משהו כתוב. זאת אומרת, אני עברתי במשך השבוע כל מיני ביטושים, ועכשיו כתבתי כל פעם שמשהו התעורר, עכשיו אני קראתי את מה שאספתי את זה וקראתי. הוא לא היה בא ככה, הוא היה קורא את הקטע ונכנס לעין. זהו, מתחיל מאפס. לאט לאט, בונה, וואו, הנס קרה, פתאום יש אור. זה דבר שקורה גם כשאני לומד בספרים שלו, הרבה פעמים, כתב מוהר"ן, זה קורה כשבחבורה לומדים את זה, ובהתחלה לא מבינים כלום, ופתאום נפתח משהו. אז ככה הוא היה לומד. היה מישהו מאוד משכיל ונורא חכם, אמר, מעניין אותי, מה אתם נהנים השיעורים? אני רוצה להיכנס ולשמוע בעצמי. נכנס 5-6 שיעורים, אבל מה אתם מתפעלים? הוא אומר אותו דבר כל הזמן. מה אתם עושים איזה עניין? אנחנו היינו ככה, נורא צחקנו מופתעים. אומר אותו דבר כל הזמן, טוב, אז אתה כנראה לא מבין. מה הפירוש? הרי זה כל פעם מחדש, זה לא אותו דבר כל הזמן. לימים נפטר הרב שג"ר, והיינו על קברו, ואני חושב הבחור הזה כבר נעשה פרופסור, מלומד מאוד, באמת, מוכשר ביותר, אני חושב שהוא היה שם בעצמו, או שמישהו אחר היה. אז סיפרתי, אני נזכר משהו שאמרת לנו פעם. פעם אמרת לנו שנכנסת לשיעורים, אחד אחרי השני, ואמרת, אני לא מבין, אומר אותו הדבר. ואז מישהו, לא זוכר מי, אמר שם את הדבר הבא. שמעתי שיש שני סוגים של פרופסורים באוניברסיטה. יש פרופסורים שכל הזמן אומרים אותו הדבר. לא משנה, כל שיעור שמלמדים אומרים אותו דבר, דבר אחד תמיד. הסוג השני, פרופסורים שאף פעם לא אומרים כלום. אז אם הבנתם, נחמד. קשה לראות אם חייכתם או לא, אבל זה נראה לי תיקון יפה על הקבר, להגיד שאלה שתי אפשרות פחות יותר. אז ברור שנלמד משהו מליקורי רבי נחמן, זה יהיה קשור למה שלמדנו היום, אבל עדיין זה יהיה שדה אחר, הקשר אחר, חדר אחר, ונראה מה יצא ממנו. אני מודה לאלה ששולחים איזשהו משוב, זה חשוב לי כי המסך די מת, ואני מנסה גם לדבר על הקיר זה בסדר, אבל אם נקבל משוב, שאומרים משהו שגם אם זה שאלה או שימת לב, כמו שאמרתי, רק מראש, במחילה על זה שייתכן שאני לא אענה. אשתדל לעשות סימן לפחות. אז שיהיה שבוע טוב לכולם, בעזרת השם. תודה רבה, ממש ממש. תודה רבה, יצחק. בבקשה. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב.